שלום לכולם, כאן שלומי קינן. הפעם הווידאו הוא יוצא דופן, אני מארח את צבי חזנוב היקר והנפלא מפרנקופילים אנונימיים לשיחה משותפת על המוסיקה בצרפת והברוק הצרפתי. זו הרצאה שהוא עברה במקור בקורס על מוזיקת הברוק שאני מעביר ממש עכשיו, אבל זה היה באמת כל כך נחמד ומוצלח, ואני רוצה שגם חברי פרנקופילים אנונימיים יוכלו לראות את זה. כולם מוזמנים בהחלט ליהנות, המוזיקה משגעת והסיפורים נהדרים. קורס מוזיקת הברוק עדיין בעיצומו, קורס נהדר, מאוד מאוד מקיף, וכשנסיים אותו יהיו קישורים לרכישת הקורס הדיגיטלי. בינתיים זה המתאבן. הקישור כרגיל יהיה בתיאור של הסרטון שאתם צופים בו עכשיו, ובאופן כללי באמת זה שאתם בודקים ולוחצים על הקישורים בתיאור של הסרטון מאוד עוזר לתפוצת הערוץ, להלייקים והסאבים שלכם גם מאוד מאוד עוזרים, אני רואה את זה כל שבוע באנליטיקס. המון תודה לכולם. המוזיקה של מלך השמש, לואי ה-14, צפיה מהנה. אנחנו היום בצרפת בלואי ה-14, והפוקוס של 70 השנה של שלטונו זו תקופה מאוד ארוכה. אמנם 70 שנה הוא לא היה מלך בפועל, לפני זה היה איזה שר, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל 50 מתוכם או משהו כזה, הרבה מאוד שנים הוא היה מלך. והאומנויות הבמה, לא רק המוזיקה, היו חשובות לו. אנחנו נדבר היום בעיקר על 3 מלחינים צרפתיים שמייצגים מעולה את התקופה הזאת ומרכזיים. לולי הוא דמות מרכזית מאוד מסיבות שאנחנו תכף נגיע אליהם, גם ודאי כמלחין, אבל גם מעוד סיבות של פוליטיקת חצר שהייתה מאוד אופיינית למקום ולתקופה. אני נדבר גם על שרפנטייה, שזה כאילו היריב שלו, למרות שזה אולי לא נכון לראות את זה ככה, אבל כן, באותה תקופה, וזה מי לולי מעך, כאילו המוכשר השני לידו, ונדבר קצת יותר מאוחר על קופרן. אבל כולם קשורים ללואי. כולם במהלך אותם 50 שנה של לואי ה-14 לפני ואחרי ורסאי, והכל תמיד קשור גם להפקות הבמה האלה המפורסמות של לואי ה-14 לפני ואחרי ורסאי. זה כל מה שנשמע היום קשור איכשהו לבמה. איכשהו לעניין הזה, לאו דווקא אופרות, מחזות, דברים אחרים, אבל כן, החצר של לואי זה העניינה. ולצורך הרצאה כמו היום על צרפת, אז צרפת זה הרי מקום שהוא בליבם של הרבה מאוד פרנקופילים. באמת, יש הרי ביטוי אפילו פרנקופילים, ביטוי ידוע, אוהבי תרבות צרפת. אז אני עשיתי כמה הרצאות באתר ישראלי שנקרא פרנקופילים אנונימיים, שאני מאוד אוהב אותם, ואתר מומלץ, תבקרו בו. ומנהל האתר, שהוא פרנקופיל ענק בעצמו ומבין המון, צבי חזנוב מפרנקופילים אנונימיים, וביחד עם זה אני גם מציג את המוזיקה. אז קודם כל, צבי מציג את עצמו, ואז נתחיל לשמוע מוזיקה, ואז נמשיך, וזה יהיה כמו סוג של דיאלוג עם צבי שלא נמצא כאן, אבל המון תודה צבי שהקלטנו את זה לפניכם, וככה הצלחת לבוא אפילו בשלט רחוק. אז קודם כל שצבי יספר קצת על עצמו ועל האתר שלו. אז בוא ספר לנו קצת, פרנקופילים אנונימיים, צבי חזנוב, מי אתה ומה זה פרנקופילים? טוב, פרנקופיל זה בן אדם שאוהב מאוד את תרבות צרפת, ואני אוהב את תרבות צרפת מאז שהייתי ילד, פחות או יותר. אתה צרפתי? ממש לא. אני ירושלמי, ההורים עלו מרוסיה ב-74, אין לי טיפה של דם צרפתי בוורידים, אולי אני צרפתי של כבוד, אני לא יודע, אבל... פרנקופיל אמיתי. אני פרנקופיל, באמת. ולפני כ10 שנים בדיוק, ב-2013, מתוך סתם איזה רצון להתחיל, הקמתי בהתחלה דף פייסבוק שמהר מאוד התגלגל להיות אתר שנקרא פרנקופילים אנונימיים. זהו, וזה אתר שכבר יש פה יותר מ1,000 כתבות. וואו. והוא מצד אחד הוא קיים בשביל אנשים כמוני שמאוד אוהבים היסטוריה, אבל גם אוהבים מוזיקה ואוהבים כל דבר אחר שקשור לתרבות, ויש לא מעט כתבות כאלה, ומצד שני הוא גם קהל יותר רחב, שנוסע לפריז ומחפש מידע אמין, איכותי, מעמיק יותר. זאת אומרת, אני מספק, לא סתם, לכו תראו את הנוטרדם ואת המגדל אייפל וכו', וסמנו וי, לא, אני אתן לכם ממש את הרקע ההיסטורי, את המקומות הסודיים יותר, את ההמלצות שלי, מסלולי טיול, ולא רק פריז, דרך אגב, כל צרפת, יש לי כתבות גם, הנה עכשיו רק חזרתי
ריביירה, ואני כותב עכשיו סדרה של כתבות על הריביירה. נהדר. וכולי. אז בקיצור, אם נוסעים לצרפת, או סתם אוהבים את התרבות שלה, זה המקום בשבילה. הכל בחינם, האתר הוא בחינם לגמרי, ומומלץ להירשם, יש אלון שמגיע פעם בשבוע, למי שפחות בפייסבוק ופחות מעניין אותו, יש אלון עם כתבות נבחרות וכולי, ככה ש... אז מומלץ מאוד, ותודה רבה צבי. אז זהו, זה צבי, זה אתר פרנקופילים אנונימיים, מאוד מומלץ, תבדקו אותו, אחרי זה אני אתן לכולם את הקישור אם תרצו. באמת הכל שם בחינם, וטובי המרצים מדברים אצלו על נושאי צרפת, מרתק, יש לנו גם כתבות נהדרות, אני מאוד מאוד אוהב, אבל ודאי, צבי, אנחנו מבינים, יודע מצוין על התרבות בחצרו של לואי ה-14, זה הפוקוס שלנו היום. בואו נשמע רגע, לפני שאנחנו מדברים על לולי, נשמע רגע את המוזיקה של לולי. אני רוצה להשמיע קטע מאוד מפורסם של המלחין, מאוד מאפיין גם של המלחין, ואחר כך בואו נשמע את הרקע, באמת המרתק בכלל, ליצירה הזאת בחצרו של לואי ה-14. זה מאוד חשוב, בלי לואי ה-14 אין לולי. אין את כל הפן הזה, כל הברוק הצרפתי, כמו שאנחנו מכירים אותו, לא קיים בלי החצר הזו. בואו נשמע רגע קטע של לולי, קטע מקסים, מאוד מאוד מפורסם. נראה מה אנחנו שומעים. למה אני לא מוצא את זה? שנייה. מה שאנחנו שומעים זה את המרש מתוך האופרה, גם הוא באצילים. אני מחפש רגע את עטיפת הדיסק בשביל להראות לכם, דיסק מאוד מומלץ. יש הרבה מאוד דיסקים נהדרים של המוזיקה הזאת מהתקופה הזאת. זה אחד מהם, גם הוא באצילים. אנחנו תכף נשמע גם על הנסיבות, נגיד, של העבודה המשותפת, במקרה הזה עם מולייר. הרי זו לא בדיוק אופרה, זה מחזה עם מוזיקה. מאוד מאוד מפורסם. מולייר ולולי ואחרים עבדו בצמוד. זה אמור להיות בסגנון טורקי. זה נקרא בתוך המחזה מרש לטקס של הטורקים. באוזנינו זה לא נשמע במיוחד טורקי, אבל גם בהקשר של נניח הרונדו על הטורקה של מוצרט, אנחנו דיברנו על זה. מה שבעיניהם בתקופה הזאת טורקי זה הסוג הזה של הטופים נגיד, של הקצב. הדבר הזה נשמע להם אולי מעט טורקי, המצילות, הדברים האלה. לאוזנינו זה לאו דווקא טורקי, בעיניהם כן. אז לולי נשמע כך. הרקע הבאמת מאוד מעניין לגבי המוזיקה בחצר של לולי, של לואי 14, ולגבי עלייתו לגדולה של לולי, כי זה באמת בדיוק מה שקרה, האדם עלה לגדולה. בואו נשמע את צבי, מספר לנו את הרקע. אנחנו צריכים להבין איך הכל מתחיל. בעצם הכל מתחיל מזה שלואי 14 רוצה, הוא מבין שכדי להפוך את צרפת לגדולה באמת, הוא צריך שהתרבות שלה, בכל המובנים, תהיה גדולה מכל תרבות אחרת. זה מתחיל בכלל ממקומות אחרים, לדוגמה. ומתי זה קרה בצרפת? באיזה תקופה באמת? משנות ה-60 של המאה ה-17. שזה דברים שקורים פחות או יותר במקביל, כן? אם עד התקופה הזאת, מי שלט בצרפת לפני לואי 14, לואי ה-13, ובאמצע ורישליה, אבל לואי ה-13, שוב, הוא הקים למשל את הכינורות של המלך, לגרנד קיורי, הקיורי זה עורבה, ושם היו הכינורות הראשונים של המלך, אבל כינור אוכל, אתה יודע, אתה אוכל, מנגנים לך בכינור, לא באמת, וזה לא שלא היו מלחינים צרפתים גם לפני לואי 14,
כן, הייתה מין תקופה כזאת שלואי 14 הרי היה בן 5 כשאבא שלו מת, ואז הוא הפך למלך, לכאורה. אבל אתה יודע, בגיל 5 אתה לא באמת שולט. ובין גיל 5 ועד גיל 23, שאז מזריני מת, מי שבפועל שלט היה מזריני. ומזריני מביא, כמו קטרין דה מדיצ'י לפניו, ומרי דה מדיצ'י, הם מביאים מאיטליה, קטרין דה מדיצ'י הביאה בעיקר אוכל, אבל לא רק, כמובן אומנים, כמובן ציירים, כמובן הכל, בעצם הנושא האיטלקי היה מאוד חזק בצרפת עוד משלהי המאה ה-15, כאשר מלך צרפת שרל השמיני פולש לאיטליה, ופתאום נפתחו לו העיניים. ובאמת המוזיקה נגיד בתקופת הרנסנס שלפני הברוק, הייתה באמת איטלקית שהשפיעה על צרפת. היא הייתה מאוד איטלקית, אם כי גם היה לנו בבורגון. כן, אבל אנחנו לא ניכנס לזה. בתקופה הזאת שאנחנו מדברים, ראשית, המחצית הראשונה שהמאה ה-17, המוזיקה הצרפתית לא באמת הייתה קיימת, זה היה בעיקר חיקוי, היו הרבה איטלקים שהגיעו, האיטלקים באוטל דה בורגון מעלים קומדיה דל ארטה, הם גם מעלים, באופרה מתחילה עם מונטוורדי באיטליה, בערך באותה תקופה, פלוס מינוס, זה 1600, 1607, מונטוורדי זה הזמן, כן. בדיוק, וזה לאט לאט זולג, זה זולג באמצעות מזרן ומרי דה מדיצ'י, הוא זולג לתוך צרפת. כן. ואז בעצם מה שקורה זה שלואי ה-14 עולה לשלטון עוד קודם לכן, בשנות ה-50 של המאה ה-17, כשמזריני עוד שולט, הוא מכיר את ג'ובאני בטיסטה לולי, שהגיע מפירנצה. הוא מכיר אותו כי שניהם היו רקדנים. לואי ה-14 מאוד מאוד אהב לרקוד, הוא במקור איטלקי, אחרי זה הוא צורפט, כן? הוא צורפט. הוא הפך ג'ובאני בטיסטה לולי, הוא הפך לז'אן בטיסט לולי, אבל הוא איטלקי לחלוטין. אבל בקיצור מגיע ז'אן בטיסט לולי, ואז בעצם לואי ה-14 עולה לשלטון, והוא מחליט ליצור תרבות, הוא אומר, צרפת הולכת להיות בעצם, היא הולכת להיות תרבות מספר אחת. וכמו שנוצרת אדריכלות צרפתית, באמצעות לבו ומנסר ואחרים, ונוצר ציור צרפתי, כמו למשל לברן, לדוגמה, מיניאר, ועוד רבים וטובים, ככה מחליט לואי ה-14, אני רוצה מוזיקה צרפתית. בואו נעצור רגע ונשמע באמת עוד קצת מהמוזיקה של לולי, לפני שאני רוצה להתקדם לעוד עניינים עם צבי, שאנחנו מדברים על מלחינים אחרים. לולי, כמו שצבי ציין, החיבור היה דרך הריקוד, הוא היה רקדן, והרבה מאוד מהמוזיקה שהוא הלחין, הייתה באמת מוזיקה שקשורה לעניין של ריקוד. הוא הלחין גם הרבה מאוד אופרות למשל, אבל תמיד הריקודים שבהם הם אלמנט חשוב, ואלה דברים שבאמת שווה אולי לשמוע קצת, ולראות איך מהם התהוו אחר כך צורות אחרות. כבר בפעמים הקודמות אנחנו דיברנו על שמות נגיד כמו מינואט ורונדו וכאלה שחוזרים. אז למשל הרונדו, זה מין המצאה של לולי, הוא עיצב את זה בתור מין סוויטת ריקודים קדומה, ואחר כך הרונדו הפך להיות משהו שנמצא בכל היצירות הברוק והיצירות הקלאסיות. ההשפעה של הדבר הזה באה ישר מהיוזמה של לולי בשביל אותן סוויטות ריקודים. הרונדו המוזיקלי כדוגמה. וגם אני אראה את העטיפה. אז זו יצירה שנקראת המוזיקה המלכותית של ורסאי, פשוט ככה. וזה האוסף שאנחנו שומעים, ברור שיש פה עוד כל מיני יצירות של לולי, ושומעים שזה המוזיקה המלכותית של ורסאי. זה ההתחלה, ככה סוויטה מתחילה. אבל אחר כך, אחרי הפרלוד, אחרי הקטע הראשון, אנחנו נשמע באמת את הרונדו שמורכב כבר באופן שאחר כך אנחנו נזהה אותו כאופן הקלאסי בו מורכבים אותם קטעים בשם רונדו. אחר כך אנחנו נראה דבר דומה עם הקטע בשם סימפוניה.
זה נוצר כאן. אז משהו כמו הפרלוד הקצרצר הזה של לולי, אנחנו נשמע לשם השוואה עוד מעט מעוד כמה מלחינים צרפתיים מאותה החצר, ונבין גם את הסגנון, סגנון ורסאי, בטח הסגנון של החצר של לואי. אבל בואו נשים לב, קטע מקסים מאותו אוסף המוסיקה של ורסאי, מאת לולי, לזה הוא קורא רונדו. רונדו החתונה במקרה הזה, זה כנראה ההקשר. קטע מקסים. אבל מה שהופך את זה לרונדו באמת, זה שהקטע מוצג כאן פעם אחת. אחר כך יש באמצע קטע שנקרא ער, עוד ריקוד. השם בא בעצם ער משיר, אבל ער מצוין כצורת ריקוד כאן, ואחר כך אנחנו חוזרים שוב לאותו הרונדו. וכאן מתעצבת לנו לאט לאט אותה צורה קלאסית שאנחנו אחר כך מכירים כבר, רונדו, משהו, רונדו, משהו, רונדו, משהו. הצורה הזאת. ובעצם לולי היה היוזם של הדבר הזה, והמקור היה בשביל צורות ריקוד. משהו אחר. אותו משהו ראשון, משהו שלישי. אותו משהו ראשון, משהו רביעי, וכולי. הרונדו. יפה המוזיקה הזאת. ושימו לב, בחלק הבא אנחנו נזהה, אנחנו עוברים לחלק שמכונה ער. אפשר להבחין שזו וריאציה על נושא מאוד דומה. בתוך אותו צורה של רונדו. זה שייך איכשהו. וגם זה משהו שיאפיין אחר כך את הצורה הזאת ככל שהיא תתפתח לאורך המאה ה-18, 19 ו-20. את הרונדו. ומקוצר זמן אנחנו באמת לא נשמע את חזרת הרונדו, שאנחנו חוזרים בעצם להתחלה, ועוד בפעם יותר קצר. כך התחלנו. אז חזרנו בעצם לנקודת המוצא, אחרי שעברנו ער באמצע. והסוויטה המלאה כוללת בתוכה עוד הרבה מאוד קטעים. לא רק את הדוגמה הקטנה הזאת של רונדו, ער, רונדו, אלא סוויטה בכלל משגעת. ההקלטה הזאת, אם אנחנו רוצים לדגום את המוזיקה הזאת של לולי, בכלל מאוד מאוד מומלצת, יש פה עוד כמה סוויטות, וזה נהדר. ז'ורדי סבל, חבל על הזמן.
יפה. אבל בואו באמת נתקדם הלאה, כי יש עוד הרבה נושאים צרפתיים לדבר עליהם היום, ונחזור לצבי. וזה מאוד, מאוד אירוני, אבל לואי ה-14 בעצם מביא איטלקי שיוצר לו את המוזיקה הצרפתית שהוא כל כך רוצה, עד כדי כך שאיטלקי הופך צרפתי. למי שמייצג את המוזיקה הצרפתית בכל אירופה. עכשיו, איך עושה את זה לואי 14? לואי 14 עושה זאת באמצעות שני דברים. ראשית, הוא מזמין יצירות, הוא מזמין בלטים, הוא מחבר את לולי למולייר, שיוצר בעצם תיאטרון צרפתי, קלאסי, שהופך בעצם לתיאטרון הכי חשוב שיש במאה ה-17. אז הוא קודם כל מחבר אותם, נוצרים כל הבלטים וההצגות, המומחזות על ידי, המולחנות על ידי לולי בעיקר. מעבר לזה הוא נותן ללולי מונופול על האופרה. אין אופרה מבלעדי לולי. בחצר של... לא רק בחצר, גם מחוץ. אלא בכלל בצרפת? לולי מקים, בוודאי, הוא מקים ברובע השישי, הוא מקים אופרה משלו, אחרי זה עובר לפאלה רויאל. ומה אם באמת יש אופרות צרפתיות אחרות? שאלה מצוינת, בהחלט שיש. מה שקורה זה שישנם עוד מלחינים צרפתיים שלומדים ויש להם מה לומר. המוכר ביותר מביניהם זה שרפנטייה, אבל לולי דרך עליו, מחץ אותו. עכשיו באיזשהו שלב לולי הסתכסך, הוא נפלא. הוא מלחין נהדר. הוא נפלא, אבל אתה יודע, לולי בעצם מחץ אותו, הוא הביא, אתה יודע, באמצעות רגולציה ובאמצעות כל מיני דברים כאלה, הוא לא אפשר, הוא אמר, אוקיי, אתה יכול לעשות אופרה, אבל רק עם 3 זמרים, או עם איזה 2 כנרים ועוד איזה, זהו, אתה לא יכול עכשיו להביא לי פה מקהלה וזמרים ותזמורת שלמה. הוא הכתיב את האג'נדה בקיצור, בצורה שתהיה הכי מועילה לו. רק בשביל להשוות בין שני המלחינים, אז באמת שניהם נגעו גם באותם דברים, ואחת מהיצירות המפורסמות של שניהם, זה התדאום, שזה טקסט לטיני שמולחן סדרתית, מלחינים אותו המון פעמים. תדאום, יש לכל מלחין בערך מהרנסנס הברוק, וגם אחר כך לברוקנר למשל, אחת מהיצירות המקהלתיות הכי ידועות שלו, זה אותו טקסט של תדאום, טקסט לטיני. אז אפשר פשוט להשוות באמת את התדאום המפורסם של לולי, והתדאום המפורסם של שרפנטייה, ובאמת לשמוע. וזה אומר, אני חושב, די הרבה. שתי היצירות הן מדהימות, דרך אגב. זה כל אחת ואחת מהן ניתן היה אם היינו מקדישים יום, כאילו מפגש ליצירה של שרפנטייה, התדאום שלו, לדעתי, יצירה שיכולה להחזיק מפגש שלהם. בטח, חבל, הקצרנות הזאת, אבל רק בשביל הרושם, באמת, בואו נבין, אני אראה גם את הטקסט, טקסט לטיני, אנחנו מבינים, בואו נשמע בהתחלה, תדאום של לולי. זו באמת שצריך את הטקסט, אני אראה את ההקלטה בינתיים, זו ההקלטה, הקלטה נהדרת של שתי היצירות אגב, שני התדאומים של שרפנטייה ושל לולי, מאוד מומלץ. אני גם חייב להגיד תודה לדני ליאור על ההמלצה הזאת, הוא לא כאן, הוא חולה, אבל תודה רבה, המלצה נהדרת.
באמת, מקוצר זמן, אני באמת רוצה להפסיק ולעבור מיד לטדאום של שרפנטייה, לשם השוואה, אבל אתם שומעים שהמוזיקה הזאת בהחלט ראויה להאזנה. בכלל, הדיסק הזה ספציפית של שתי היצירות האלה, ששני המלחינים גב אל גב, הוא נפלא, האזינו לו, באמת נהדר. בואו נשמע את שרפנטייה ביצירה המקבילה, ותזכרו, יש איזו אנקדוטה מאוד נחמדה לגבי הטדאום הזה של לולי, שנגיע אליה אחר כך. שרפנטייה. אותו דיסק. אוברטורה. עכשיו צריך לראות את החיוכים על הפנים שלכם של איך אנחנו מכירים את זה, נכון? זה בין השאר האות של איגוד השידור האירופי, נראה לי שמזה זה בטח מאוד מאוד מוכר מהאירוויזיון וכאלה. כן, בדיוק יונה כתב האירוויזיון. Oh
sanctus, Dominus Deus, sanctus, sanctus, Dominus Deus, Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus, Sabaoth, Dominus Deus, Sabaoth. אוקיי, בואו נשמע עוד קצת מזה, נותיר לי הזמן. אוקיי, נהדר פשוט. חבל לעצור. ובאמת, שוב, ממליץ בחום להאזין, אבל אנחנו נתקדם הלאה, ואפשר אולי להבין מזה באמת, אני לא בטוח שלולי היה הכי מוכשר באמת בסביבה, נגיד ככה, אבל הוא די חסם את האופוזיציה. בואו נמשיך עם צבי ולכניסתו של באמת קופרן לתמונה, קצת אחר כך. עכשיו, בסופו של דבר, לואי 14 ולולי קצת, לא מסתכסכים, אבל הוא די נמאס על לואי 14. הוא היה הרי הומו, והיו שם סיפורים שהוא שכב עם ילדים, ובאיזשהו שלב נוצר איזשהו נתק, הרי מעטים מאוד יכלו להיות הומואים מוצרים, מי שיכל להיות הומו מוצר ועשה את זה עד סוף חייו, זה האח של לואי 14. הנה זהו, החצר הוא היה הומו מוצר, באמת שמתהלך עם שמלות. אבל הוא גם היה מצביא. נכון, הוא גם היה איש צבא. נכון, חיסלו לו את הקריירה מהר מאוד, אבל לא בגלל שהוא היה הומו, אלא בגלל שלואי 14 לא רצה שיהיה לו מתחרים. באיזשהו שלב מתחיל לייצר נתק בין לואי 14 ללולי. לולי מת ב-1687, אתה יודע בדיוק איך. בעבר, במאה ה-17, המנצח לא היה שרביט מנצחים כזה קטן, היה מטה, והמנצח היה נותן מכות לרצפה כדי לתת קצב. זה מה שהוא היה עושה. זה עוד מהתהלוכות של הטופים והמצעדים, זה כאילו, זה נולד שם. בדיוק, זה היה שם, בדיוק. והוא, כשהוא ניצח על התדאום לכבוד לואי 14, הוא בטעות, הוא נתן מכה, ובמקום לתת מכה לרצפה, הוא נתן מכה לכף רגל שלו. המטה פשוט נכנס דרך הכף רגל, חורר אותה, ויצר זיהום שיצר נמק. הרופאים אמרו לו, תשמע, חייבים לקטוע לך את הרגל, והוא אומר, אני רקדן, אני רוצה למות עם שני הרגליים שלי, והנמק הרג אותו בסופו של דבר. זה מצחיק, כי נמק ברגל הרג גם את לואי 14, הרבה יותר מאוחר, 28 שנים. אבל זה הכי מצחיק שהוא חשב על עצמו שהוא רקדן, בזמן שאנחנו חושבים עליו שהיה מוזיקאי. כאילו, אתה יודע, זה הכי מעניין. אבל הוא קודם כל מבחינתו היה רקדן שמלחין, ולא מוזיקאי שרוקד. כן, בדיוק, זה בכלל מעניין. ברגע שמת לולי, קורה בעצם שינוי מסוים, אתה יודע, זה קורה ב-1687, לואי 14 הוא כבר הוא כמעט בן 50 כבר, אוקיי? הוא כבר מתחיל להירגע, זה כבר לא לואי 14 הצעיר, שיש לו המון זמן למסיבות, ונשפים, ומוזיקה כזאת. עד אז, המוזיקה הצרפתית, זה כבר השינוי הראשון שנעשה במוזיקה הצרפתית. ממוזיקה שכל כולה זה להאדיר את המלך, שזה כמובן מקהלות, תזמורות, מוזיקה בומבסטית, כן? מוזיקה של במה, כן? אתה יודע, קומדיות וכדומה, אופרות טרגיות, אתה יודע, עם כל הבלגן וזה. לואי 14 מתחיל להזדקן. הוא מתחיל להזדקן,
הוא מתחיל להיות קצת יותר דתי, בעקבות אשתו השנייה, מדאם דה מנטנון, ובמהלך ראשית המאה ה-18, השנים האחרונות לחייו, הוא מת ב-1715, אבל בין 1700 בערך, ב-1715, לואי ה-14 מאבד את אחיו, שהוא די אהב אותו, אבל זה ניחא, הוא איבד את הבן שלו, הוא איבד שני נכדים שלו, הוא איבד את אחד מהנינים שלו, זאת אומרת, והיה מעורב במלחמה שברוב הזמן הוא הפסיד בה. איזה מלחמה זו הייתה? מלחמת הירושה הספרדית. ועל כל זה גם נחת עליהם ב-1713 היה חורף נוראי, שהסן כפה רעב נוראי, בקיצור, מגפות, כל הצרות שאתה יכול לחשוב נפלו על הבן אדם הזה ב-15 שנים האחרונות לחייו, אוקיי? וכל זה גם משנה את הטעם המוזיקלי. חלפו הימים של המקהלות ושל התזמורות. לא, לואי ה-14 רוצה כעת מוזיקה שקטה, עצובה. בקיצור, פתאום משהו משתנה. משתנה במוזיקה. המוזיקה של קופרן היא מוזיקה אינטימית. אין אצלו שום מקהלות ואין אצלו שום תזמורות. אני לא מכיר. תקשיב ליצירות של לולי. אוקיי? אפילו יצירות דתיות. תקשיב לתדאום, לדיה סירה וכל של לולי, צד אחד. ואז תשמע את טרואה לסון דה טנבר של קופרן. קופרן זה כבר דור הבא, כי הוא נולד כ-30 שנה אחרי לולי. כן. והאמת, קופרן זה באמת, הוא קצת כמו באך, במובן הזה. הוא נצר למשפחה של מוזיקאים. זוהי משפחה שהמשיכה ליצור מוזיקה ולנגן עד אמצע המאה ה-19, עד 1860. וההשוואה, קופרן הוא קצת כמו באך, זה לא השוואה רק של צבי. גם בגלל, אנחנו תכף נשמע גם, הוא עבד בכנסייה, והיה נגן מקלדת, מהגדולים ביותר שאירופה ידעה, והלחין המון יצירות מקלדת, שעד עצם היום הזה מנוגנות באמת כיצירות מקלדת לברוק, לצידן של היצירות של באך, נגיד ככה, על ידי פחות או יותר אותם מוזיקאים שמנגנים את זה. למשל, אלכסנדר טורו, שמקליט כידוע את באך בביצועים נפלאים על פסנתר, הקליט גם את קופרן, ויש ביצועים נהדרים על פסנתר. בואו נשמע אחד כזה שלו, ואז נמשיך עם צבי. דיסק מומלץ מאוד בכלל, אלכסנדר טורו הצרפתי, גם לבאך וגם לרפרטואר צרפתי, הוא נהדר, גם ההקלטות שלו, של כל מה שהוא עושה, זה נפלא. אז זו באמת מוזיקה מלבבת, הדיסק הזה של טורו, האוסף שהוא בחר מיצירות הפסנתר של קופרן, נהדרות, נהדר, פשוט מומלץ מאוד לשמוע. ובואו נשמע עוד קצת את צבי על אותו הנושא. עכשיו, עד היום, מי שנוסע לפריז, אני תמיד ממליץ לו, ישנה כנסייה בברוק, במראה, שנקראת סן ג'רווה סן פורטה. הנה, רק סתם שתבין, זו כנסייה מאוד מעניינת, כי היא נבנתה... זו תמונה טובה נגיד? החזית מאוד חשובה, כי זאת חזית במאה ה-17. מצד שמאל לכנסייה אתה רואה מבנה, נכון? מצד שמאל. כן. רואה איזה צ'ופצ'יק של מבנה, כן? מה שנכנס לפריים. במבנה הזה הוא התגורר עם משפחתו. הוא גר ליד הכנסייה בקיצור. הוא גר ליד הכנסייה, הוא ניגן על העוגב בכנסייה, גם אבא שלו
ניגן על העוגב בכנסייה, הוא היה כל כך גדול מבחינה מוזיקלית, שכשאבא שלו מת כשהוא היה צעיר, ולמרות שהוא היה מאוד מאוד צעיר, מהר מאוד נתנו לו להיות הנגן עוגב ראשי. היה לו, דרך אגב, מישל רישאר דה ללנד, הוא היה גם מלחין מפורסם, הוא כתב המון מוזיקה לוורסאי, מוזיקה לכל החגיגות, המון מוזיקה של חצוצרות וטופים כן. וסימפוניות כאלה, אתה יודע, לכל מיני טקסים ומסיבות של המלך ודברים כאלה. ככה הוא מוכר. אז זהו, צבי הזכיר כאן את דה ללנד, או דה ללנד, הוא מבטא צרפתית יותר נכון ממני, וזה בהחלט מלחין שכדאי להתייחס אליו. אם יישאר לנו זמן בסוף, אני אשמיע קצת מוזיקה שלו, או שבתור בונוס להיום. זה גם מלחין נהדר צרפתי מהתקופה, והמוזיקה שלו נפלאה. נחכה עם זה כהדרן, אבל בואו נמשיך על קופרן. לקחת אותו תחת חסותו, אבל מהר מאוד, שוב, בן אדם היה גאון מוזיקלי, והוא התחיל את הקריירה והמשיך את הקריירה בתור הנגן עוגב של הכנסייה הזאת. עכשיו, קופרן באיזשהו שלב בעצם מגיע לידיעת המלך, כי הוא גאון מוזיקלי, אתה יודע. עכשיו, הכנסייה נמצאת במרכז המראה, ברובע הרביעי, נמצאת מאחורי ההוטל דה ויל. שיא תקופת המראה זה המאה ה-17. כל שמנה וסלטה של צרפת גרה שם, המרקיזה דה סביניה, המרקיזה דה משתייה, אשתו השנייה של לואי ה-14, דה מנטנון, דה מונטספן הייתה אוכלת, היו פה סלונים ספרותיים, כל מיני דוכסים ורוזנים, ורסאי עוד לא קיים משהו בתהליכים להיות זה קיים. לא קשור ללואי בינתיים. לא קשור, מה שאני רוצה לומר זה שכשאתה בעצם מנגן בכנסייה, ששם למשל התחתנה מדאם דה סביניה עם המרקיז דה סביניה, שכל שמנה וסלטה של צרפת מגיעים לכנסייה הזאת להתפלל, והם שומעים את המוזיקה שלך, הדרך שלך לתשומת הלב של המלך היא מאוד מאוד קצרה, אתה יודע, אי אפשר להסתיר אם יש גאון מוזיקלי כזה שיושב פה ומנגן על עוגב. וככה בסופו של דבר קופרן מגיע לתשומת ליבו של המלך, אנחנו מדברים על סוף המאה ה-19 או אפילו יותר ראשית המאה ה-18. ואז, כפי שסיפרתי, בוא נאמר כך, 15 השנים האחרונות בחייו של לואי ה-14, אלה היו 15 שנים שהוא היה, אני חושב, מאוד שמח לוותר עליהם. הוא היה שמח, אני חושב, בדיעבד למות בשנת 1700, וזהו, ולא לעבור את מה שהוא עבר. הוא מתכנס לתוך עצמו, הוא צריך משהו שמאפשר זה, הוא לא צריך כנסיות ענק כאלה. זה הכנסייה, אותו דבר, תמונה אחרת מאותה כנסייה זה כנסיית סן ג'רווה, כן, נכון. זו כנסייה מאוד יפה, כי היא התחילה במאה ה-15, ואתה רואה כאן גותיקה שמאוד אופיינית למאה ה-15, קוראים לזה פלמבויאן גותיק, אני לא יודע איך לתרגם את זה לעברית, אבל הפסאדה זה מהמאה ה-17. בקיצור, הוא מחפש משהו קטן, אינטימי ועצוב, וקופרן הוא המלך של המוזיקה הקאמרית. לקופרן כמעט ואין יצירות שהן תזמורתיות, גם היצירות התזמורתיות של קופרן זה לתזמורת מאוד מאוד מצומצמת יחסית, כן? זה לא כמו דה ללנד שיש שם המון 20 ומשהו כנרים וטופים וחצוצרות ועניינים, לא. וקופרן בעצם מביא למלך שורה של יצירות קאמריות, שאפשר לנגן בחדר שלו, המלך כבר לא צריך לצאת מהחדר ולא צריך כלום, זמר או שניים, בסו קונטינו ויש לך מוזיקה. והיצירה שאני מאוד ממליץ עליה, והייתי שמח באמת שנשמיע לפחות חלק קטן ממנה, זו יצירה שנקראת Trois Leçons de Ténèbres, שזו בעצם יצירה שמורכבת משלושה חלקים, Trois Leçons, 3 Leçons זה כמו lesson, אני משער, שלושה שיעורים כאילו. כן, אבל זה בעצם מגילת איכה. כן, אני לא יודע למה קוראים לזה. מגילת איכה, זו יצירה מאוד מאוד ידועה שלו, ויש לה הקלטות נפלאות, אני גם אשמיע אחרי זה, אולי נראה לי איזו הקלטה אחרת של זה, אבל גם מה שאתה שלחת הוא יפה יפה. אז כפי שאמרתי, זו יצירה שהיא מאוד מאוד אינטימית, מאוד. השני החלקים הראשונים שלה זה זמרת ובאסו קונטינו, ובחלק השלישי שחלקו נשמע, מצטרפת זמרת שנייה. עכשיו, מה שמעניין זו יצירת איכה, ובשלב מסוים כשתרגמו את היצירה הזאת ללטינית, מי שתרגם, לקח את האותיות ופשוט תרגם אותם באופן המילולי שלהם, זאת אומרת, הוא ממש כתב א' בלטינית,
ואחרי זה ב' הוא כתב א', א', ממש ככה, וב' וג' וד' וכולי וכולי. כן, כן. אז כך באמת מקובל בטקסטים האלה, הרבה פעמים, זה לא רק פה. כן, נכון. כן, אבל קופרן, מה שהוא עשה כאן, והוא עשה כאן דבר מדהים בעצם, הוא לקח את האותיות האלה והפך אותם למין שערים מוזיקליים שמפרידים בין חדר לחדר של היצירה הזאת. וזה הדבר היפה. זאת אומרת, אנחנו נשמע עוד מעט חלק מהחלק השלישי, ששם יש זוג זמרות. אנחנו נתחיל לשמוע את האות יוד, תנסה להקשיב, אתה תשמע מה שהן שרות את האות יוד, כן. אחרי זה הן שרות את מה שהן שרות בלטינית, ואחרי זה הן עוברות לאות כף. כלומר שהיצירה נמשכת הלאה והלאה עד האות נון. כן. שדרך אגב, האותיות הולכות ונהיות יותר ויותר יפות לדעתי, ככל שהיצירה מתקדמת, וזה מדהים לראות כמה דרמה וכמה יופי אפשר להכניס ביצירה לשני זמרים ובאסו קונטינו, פחות או יותר. עכשיו, עוד דבר מעניין, היצירה הזאת בזמנו נוגנה במנזרים, היה מקובל שכל פעם שהיו מסיימים פרק, נגיד עוברים מיוד לכף, היו שם שורה של נרות, וכל פעם היו מכבים את הנר. ועוד נר, ועוד נר, ועד שזה, כן. אז זה גם דרמטית מאוד יפה, המדע הבימתית. בדיוק, ומשם זה הלסון דה טנברה. דרך אגב, במה שאני הבאתי לך, בהקלטה הזאת, זה לאור נרות, אם אתה שמת לב. בוא נראה את זה ביחד. אז אנחנו מדברים פה על האות יוד בעצם, נכון? על החלק הזה. מתחילים מיוד. זה האות יוד, ועכשיו הם ישירו את הפסוק. חבל שאין תרגום על הסרט. צבי, אתה יכול לספר לנו מה הם שרות? או שאתה... זה לטינית. זו שפה שאתה לא מבין גם. לטינית, נכון. זה מגילת איכה, איזה פסוק זה ספציפי. אני אציג את הטקסט. כן. זה לא צרפתית. תראה איזה יופי. כן, נהדר. הנה, תקשיב עכשיו. כף. אני חושב שכאן נפסיק, כי היצירה עוד ארוכה. נהדר, ממש יפה, וזה אחר לגמרי מילולי. כאילו אין מה בכלל, זה הכי אנטיתזה ללולי שיש. גם הייתי ממליץ לך פעם לנסות להקשיב לקומדיה לא ידועה של לולי ומולייר, הם הרי עבדו הרבה זמן ביחד, מולייר כתב את הקומדיה, לולי כתב את המוזיקה, ויש לו יצירה שאני תמיד מאוד מאוד אוהב להשמיע, שנקראת מסיו דה פורסוניאק. זה קומדיה, כל קומדיה של מולייר בסופו של דבר זה אותו דבר. זוג רוצה להתחתן, ההורים מסכנים לא רוצים, ובאמצע תמיד יש עוד מישהו עם איזה הפרעת אישיות כזאת או אחרת,
פעם הוא קמצן, פעם הוא חולה מדומה וכולי וכולי. ומוסיע דה פורסוניאק, יש אבא שרוצה לחתן את הבת שלו עם איזה פורסוניאק אחד, שהוא כנראה עשיר וזקן וזה, וכמובן שהבת רוצה להתחתן עם איזה אהוב ליבה, והפורסוניאק מגיע לעיירה, והם מחליטים לגרום לפורסוניאק לברוח, ולא להתחתן. ואז מתחילים לעשות כל מיני שיבושים ועניינים וסיפורים, ורגע מסוים מגיעה אישה ואומרת, פורסוניאק הזה הוא כבר התחתן איתי, ולכן אם הוא התחתן איתה זה ביגמיה. וברגע שמדברים על ביגמיה, פתאום יוצאים שני עורכי דין, אחד גבוה ושמן, אחד קטן ורזה, ושרים בשני קולות שיר, לא צריך לפתוח את זה עד הסוף, כי אין למה לראות. הנה זה העורך דין השמן שמדבר על הפוליגמיה. הנה זה פרקליט א'. אנחנו פה? אין לי את הצרפתית ממול. הנה עכשיו אנחנו בפרקליט ב'. זה תרגום נהדר. כן. זה אלתרמן, אה? או שלונסקי, אחד מהם, כן. גדול. רגע, עכשיו איפה אנחנו? אין יותר. הנה. לא, שרים ביחד. כן. הוא שר את המשפט שלו. בדיוק, סוג של פוגה. סוג של משהו דו-קולי, כן. מעולה. נו, זה לולי שלא הכר. כן, אני לא הכרתי את זה. כן, וזה לדעתי באמת היה נורא נורא מצחיק. ממליץ לכולם להיכנס לאתר של צבי לפרנקופינים, אני אתן אחרי זה את הלינק וכל הדברים האלה שם. עוד דבר שהיה חשוב לדבר עליו זה על הריקוד באמת, שהיה חשוב, וגם על זה יש מה להגיד. דבר אחרון, כי אני צריך לדבר באמת על מוזיקה שלא שמענו פה, שהיא באמת הייתה בוורסאי מאוד מאוד מקובלת, המוזיקה לנשפים, לריקודים. לולי לא בא לוואקום. תזכור שלולי הכיר את לואי ה-14 בבלט. נכון. בבלט. זאת אומרת שכל הריקודים האלה, כל הריקודים שאתה יכול לחשוב עליהם כמעט, היו קיימים כבר קודם. אתה מכיר את הסרט לרוע דונס? זה בלט הלילה, ששם לולי ולואי ה-14, עכשיו תסתכל, זה מסרט לרוע דונס, תראה איך הם רקדו, זה מאוד מאוד חשוב להראות. עכשיו תשמע את המוזיקה. נעלי עקב, אתה יודע, לואי 14 המציא את נעלי עקב. לא ידעתי. אז הנה, עכשיו אתה יודע. כן, הוא המציא את הקונספט של אופנה בכלל, לא? לא, כאילו את הקטע של... הוא היה מאוד חזק בקטע של אופנה. הוא אחראי על כל מיני דברים. על העניבה למשל. אז זה ניסיון לשחזר איך שזה נראה בוורסאי? כן. לא היה ורסאי אז. לואי 14 הוא אפילו לא מלך, הוא עדיין לא מלך. הוא מלך, אבל לא בפועל, אני מתכוון. הוא בוודאי שהוא מלך, אבל מי ששואל זה מזרה, עדיין. והיצירה שאנחנו שומעים היא? של קמברפורים, אני לא יודע, בלט דה לנואי. זה עוד לפני שלולי הפך להיות המוזיקאי של המלך. הנה, הוא מסביר את ה... זה הרי הבלט הוא מאוד סימבולי. זה לואי 14 הוא השמש עולה וכולם משתחווים לה וכולי. והחצרנים מרחלים כמו שאתה רואה תוך כדי. Dans son sillage partout le suivent la grâce et la victoire. Par Dieu, mais c'est toute la jeune fronde qu'il fait danser. Tous les ennemis d'hier. Un fils par famille ralliée. L'idée est fort belle. אתה רואה פה את מזרן ואת מארי דה מדיצ'י.
לא מרידי מדיצ'י, אנ מאוסטריה. מסתכלים על הבן. Alors, on vous trouve du talent, peste de Florentin. Prenez garde que tout ne s'effondre brutalement. Le roi et les mœurs italiennes. Dommage. זה לולי חוטף כפה. זה היה לולי? זה היה לולי, כן. ועל מה הוויכוח? על זה שלולי היה הומוסקסואל, אתה רואה שהוא ניסה לנשק גבר? אז זה היה העניין, זה לא על המוזיקה. לא, ממש לא. אבל בסוף זו הייתה קינה, כי לולי בעצם מתקרב ללואי 14, נהיה חבר טוב שלו, ובעצם הופך לדיקטטור מוזיקלי. כן. בסופו של דבר. Ce n'est plus un enfant, madame. C'est un roi. איך היא אומרת לו איזה ילד, ומזריני אומר לה זה כבר לא ילד, זה מלך. אבל אתה רואה, המוזיקה היא מאוד מזכירה את לולי. לגמרי. קשה מאוד באמת להבחין סגנונית בין אחד לשני, ותודה רבה צבי. אני מקווה להצליח לארח אותך בלייב כשלא תהיה עסוק באותו זמן, אבל בינתיים ההקלטה היא גם בסדר, אז נהדר. סבבה, בכיף. אז זהו, זה היה צבי מהפרנקופילים, ובאמת המון המון תודה, ובואו באמת לסיום, נשמע קצת מוזיקה באמת של עוד מלחין נהדר שקשור לעניין שדיברנו עליו איזה פעמיים ולא הספקתי את דלה-לנד. נפלא, מומלץ מאוד להאזין, מלחין מהמלבבים של הברוק. השאלה לגבי רמו זה אחר כך. בעצם רמו הוא מתקופתו של באך, הנדל ויוולדי, זה סוף הברוק. נכון. שאלה טובה, אבל... ובאמת, היצירות המוקדמות האלה, מהברוק, באמצע הברוק, למשל, של דלה-לנד, הקטע האחרון שנשמע היום נקרא סימפוניה, סימפוניית קריסמס. זה לא הסימפוניה שאנחנו מכירים, בכלל לא. אבל זה המקור של השם, הדברים האלה התגלגלו כמו אותו הרונדו. הסימפוניה הזאת, הטייטל, סימפוניה, שמציין פה בעצם, זה... אפשר היה לקרוא לזה סוויטה באותה מידה, אוסף של קטעים לריקוד. אחר כך התגלגל להיות הסימפוניה שאנחנו מכירים. ואותם קטעים לריקוד, נניח, השם מינואט השתמר לתוך המוזיקה הקלאסית כבר שהוא לא קשור בכלל לריקוד. מינואט וטריו. אז פה יש לנו למשל סימפוניה וטריו. משהו שאנחנו באמת, אנדנטה וטריו בתוך פרק מתוך סימפוניית קריסמס. כל המושגים האלה הם לא המושגים שאנחנו מכירים אחר כך אצל בטהובן ומוצרט. הסימפוניה שהם מדברים עליהם היא לא זו. הטריו הוא לא זה. האנדנטה וטריו זה לא המבנה. המבנה שלהם זה מינואט וטריו. אבל השמות וההקשרים האלה התחילו להיוולד כאן. בואו נשמע סימפוניה, אנדנטה. הסימפוניה הזאת, כל פרק שלה הוא 1.5 דקות, ויש לה 3 פרקים. סימפוניית ברוק. נהדר.
זה היה האנדנטה, ומיד אנחנו גולשים לטריו. זה מסודר כאילו שזה אותו הפרק. אנדנטה וטריו. אפשר ממש לשמוע פה איך זה בא מהריקוד. זה הריקוד השני. וזהו, ושוב, אנקדוטה האחרונה באמת, לפני שאנחנו עוזבים את התקופה הזאת בצרפת, רבל כידוע, יש לו יצירה מאוד מפורסמת, הקבר של קופרה, או בצרפתית זה לא בדיוק הקבר, זה הקבר שקראו לקבר בתקופת הברוק. זו יצירה שמתייחסת לברוק, ובצורה די מפתיעה, רבל לא מצטט פה יצירה ספציפית של קופרן. הוא מתייחס לקופרן בתור סמל. וכל קשר בין זה לבין באמת המוזיקה, הוא רק בצורה ובמבנה. זה בנוי כמו סוויטת ברוק של קופרן. עם אותם ריקודים, אבל למשל כשאנחנו שומעים פה אצל רבל מינואט, ברור שזה לא מינואט של ריקוד ברוק, אבל ברור שהקצב הוא מינואט. One, two, three, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. אז רבל בונה סוויטה של 6 פרקים, במבנה ברוקי לחלוטין, המוזיקה לא נשמעת ברוק בכלל. אבל הריקודים וקצבם ומשקלם הם לפי קופרן. יצירה נפלאה של רבל, מומלצת מאוד להאזנה. ובזה באמת נסיים. תודה רבה לכם על היום. מקווה שנהנתם גם מצבי, ותודה לצבי שוב. צבי אתה לא איתנו, אבל אני בטח צריך למסור תודה מכולם. שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שממשיכים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ וככה גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, שבועיים בערך. כמו כן, אנא עשו לייק לסרטון בו אתם צופים עכשיו, זה מסייע מאוד לאלגוריתם של יוטיוב להפיץ את התכנים האלה הלאה לעוד אנשים שמעוניינים ואוהבים לראות את זה. לינק לתמיכה בערוץ, קישורים לפודקאסט קלאסי קינן, לקבוצות הרלוונטיות בפייסבוק, וגם מומלץ במיוחד הקורסים הדיגיטליים, נמצאים למטה בתיאור של הסרטון. בקיצור, עשו סאבסקרייב, עשו לייק ותמכו בערוץ באמצעות הקישורים בתיאור של הסרטון למטה ביוטיוב. המשך צפייה מהנה.